בוא, ערב טוב נשים יקרות, כמעט דיברתי איתכם עכשיו באנגלית. ברוך השם, גם זה לטובה. בואו נברך בעזרת השם, שנזכה לקנא פני משיח, צדקנו בחמים גבוהים במראה בימינו, אמן. אליהו נביא, אליהו תשבילהו גלדי במראה, מושך בדוד, אליהו נביא זכרו לטוב, שנזכה לראות בבניין בית המקדש השישי במראה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשבת נאי ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי את לך ננעה כיבה מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש אמנו כקדם, ונזכה לעלות ארץ ישראל כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. וכל מה שאנחנו עושות זה למען כל ישראל בעזרת השם. אני רוצה לומר שהשיעור הזה לרפואה שלמה של כל עם ישראל מאלף עטף, ובעזרת השם לאברהם אהרון, לרבי אברהם אהרון בן פייגה מלכה, לרב אברהם אשוול בן תמר, לישראל בן לאה חיה, לאליהו בן ציפורה, ראובן נתנאל חיים בן דליה, אברהם בן מסעוד הדבורה, תמסה יצחק בן תאיתו, שלמה בן איישה, דבורה בת שרנה, שרה בת מלכה, שרה בת מלכה, אביגייל פרידה בת שושנה, חנה תהילה בת זיזית, אנג'לה עדינה בת גולצ'רה, בעזרת השם רפואה שלמה שלך עדית יהודית בת רחל, רחל בת פסיה, סיגלית סיגי בת יונה, יונה בת שרה זוהרה, שרה רחל בת חסידה שרה, רחל חיה בת לאה שרה, בסייעתא דשמיא, אני מקווה שכיסיתי הכל. לכל מי שצריך וכל מי שבריא בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ימשיך את בריאותם נפשית וגופנית בעזרת השם, ונזכה להיות עושי רצונו של הקדוש ברוך הוא כרצונו בעזרת השם. אז בנות יקרות, אנחנו פרשת וירא, השבת הזאת פרשת וירא, ואנחנו הולכים, מתחילים. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כוחום היום, וישא עיניו, והנה, אנחנו רואים את הפרשה הזאת כוללת כמה וכמה נושאים, ופה אנחנו רואים שלושה מלאכים שבאים אליו, ומבשרים לו על זה ששרה בעזרת השם תתפקד, ותלד בן, ושמו יהיה יצחק, ובסייעתא דשמיא, אחר כך אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא לא מכסה שום דבר מאברהם אבינו, והוא מספר לו שהוא עומד להחריב את סדום ועמורה, את כל החמש ערים שיש שם, שהיו מאוד עשירות, הוא עומד להחריב אותם, והמלאכים הולכים לשם, ומצילים מוצאים את לוט החוצה, ואחר כך אנחנו רואים, אנחנו ממשיכים, ואנחנו רואים בעזרת השם שאחרי הסיפור עם סדום ועמורה, אנחנו מגיעים לניסיון העשירי של אברהם אבינו, וזה ניסיון העקדה, וכל זה אחרי שאברהם אבינו עושה סעודה לבנו, כי יצחק נולד והוא מל אותו, וביום של המילה הוא עושה סעודה, ואנחנו מגיעים לכך, וכתוב, ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם אבינו משתה גדול ביום, ויגאל המלך ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום היגמל את יצחק. ואחר כך אנחנו מגיעים לסיפור של אבימלך, לפני זה היה את הסיפור של אבימלך, ואז אנחנו רואים את לדת יצחק, ואנחנו מגיעים לסיפור של הניסיון, ויחד הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר כך נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה, על אחד ההרים אשר אמר אליך. אז אנחנו עם כמה וכמה נושאים, אבל היום אנחנו נתייחס בסייעתא דשמיא למשתה שעשה, לסעודה, סעודת מצווה שעשה אברהם אבינו ביום המילה של יצחק. ואנחנו הולכים, ופה אנחנו נתייחס למאמר שיש במסכת פסחים, דף קפיוטט, עמוד ב' בעזרת השם, זה גם, יש לזה ציטוט, התייחסות מעם לועז בפרשת ויצא, שגם מדבר על, על מסכת פסחים, קפיוטט, דף קפיוטט, עמוד ב', וגם אצל רבי פנחס פרידמן ראיתי מאמר בסייעתא דשמיא מאוד מעניין, ואנחנו נשלב את הכל ביחד בעזרת השם. ואנחנו רואים כך, ויגדל הילד ויגמל. אז אנחנו רואים מה זאת אומרת ויגמל, יש פה כמה דברים שנוגעים לזה. אז כתוב, ויעש אברהם משתה גדול ביום היגמל את יצחק.
מה זאת אומרת? הכוונה היא פה אומר רש"י לגמל, לגמל מזה שהוא ינק מאשתו חלב, מאימא שלו, סליחה, חלב. ואנחנו רואים שכתוב כאן, ותאמר שרה צחוק עשה לאלוקים, כל השומע יצחק לי, ותאמר ממילא לאברהם, הניקה בנים שרה כי ילדתי בן לזקונם. ואז כתוב, ויגדל הילד ויגמל, זאת אומרת שהוא נגמל מזה שינק חלב מאימא שלו. אבל אנחנו רואים בפרקי דרבי אליעזר, פרק כ"ט, כתוב שם, מה זאת אומרת? יש פה רמז לכך שעשה סעודת מצווה אברהם אבינו ביום המילה של יצחק. ושנדע שהיהודי הראשון שנימול ביום השמיני להולדתו זה יצחק. כי אברהם אבינו היה יהודי הראשון שמעלה את עצמו, ואברהם אבינו מעלה את עצמו בגיל 99. והוא גם מעל את ישמעאל, ישמעאל נימול בגיל 13, ועד היום אנחנו רואים שהמוסלמים נימולים בגיל 13, אבל הם לא עושים פריאה. ולכן מילה פריאה ומציצה זה ממש המילה, שזה כולל את הכל, בכדי להוציא את החלק של היצר הרע, את האורלה של היצר הרע, את החלק של היצר הרע. על מנת, ומה זה עושה? זה מקטין את הכוח של היצר הרע בגבר, בזכר, על מנת שיוכל להתגבר על היצר הרע ולא יעשה שטויות. ולכן, ולא יהיה זרע לבטלה, ולא יהיה תופעות נוספות. ויגדל הילד, ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום היגמל. אז אומר על זה, איך אנחנו יודעים שזה סעודת מצווה ביום שנגמל, ביום המילה של יצחק? אז אומר על זה פרקי דרבי אליעזר, פרק כ"ט, הוא אומר כך, יש את הרמז במילה היגמל, כי מחולק לשניים להי גימל ומל. מל זה מילה. היי זה בגימטריה 8, גימל זה 3, סליחה, היי זה 5 בגימטריה, גימל זה 3, ביחד זה 8. ולכן, 8 ימים ליום הולדתו של יצחק, מל, היגמל, היי גימל, שזה ביחד 8, זה ח', ומל, שזה יום המילה, אז זאת אומרת יום המילה היה ביום השמיני, ואז הוא עשה ויעס אברהם משתה גדול ביום היגמל את יצחק. זאת אומרת שהוא עשה סעודת מצווה, ואנחנו עושים את זה עד היום, שאנחנו מודיעים לכולם שיש ברית מילה ביום זה והזה, ואנחנו מזמינים את כולם, לא מזמינים אלא מודיעים לכולם להגיע, ואז כל מי שמגיע גם משתתף בסעודת מצווה של המילה. אז בנות יקרות, על זה כותב במסכת פסחים, על סמך זה שאברהם אבינו כי מעשה אבות סימן לבנים, על סמך זה שאברהם אבינו עשה את הסעודה ביום הימול יצחק, עשה סעודת מצווה, עתיד ויגדל הילד ויגמל, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמל חסדו לזרעו של יצחק. זאת אומרת שהשם נותן בעקבות המעשה של אברהם אבינו, שעשה סעודת מצווה להלל ולשבח ולהלל את שם השם יתברך שמו, אז בעקבות זה השם נותן שכר לאברהם אבינו באחרית הימים, לכל הצאצאים של יצחק בסייעתא דשמיא. סעודה לצדיקים עושה הקדוש ברוך הוא לזרעו של יצחק לאחר שאוכלים ושותים. מה זאת אומרת? אחרי שהוא פה פותח סעודה לכל הצדיקים באחרית הימים בעזרת השם, לכל זרעו של יצחק, אז אחרי הסעודה עשינו, הרי נטלנו ידיים, אמרנו המוציא לחם מן הארץ, אחרי זה בסייעתא דשמיא צריך לעשות זימון ולעשות ברכת המזון. ואז הקדוש ברוך הוא לוקח את הכוס של היין, כי אתם יודעים שהחשוב שבחבורה הוא זה שמזמן, ואחר כך אחרי ברכת המזון הוא גם מברך על היין. בנות יקרות, אז כתוב כך במסכת פסחים בגמרא, אומר כך, כתוב כך, לכן הקדוש ברוך הוא עושה סעודה ואחר כך לוקח את הכוס ונותן אותה לאברהם אבינו, אומר לו לאברהם אבינו כוס של ברכה לברך, ואומר להן, אומר לו אברהם אבינו, הוא נותן לו את זה ואומר לו אברהם אבינו, איני מברך שיצא ממני ישמעאל. אומר לו אברהם אבינו, אני לא יכול לברך כי ממני יצא ישמעאל. אז אברהם אבין למה, למרות שישמעאל עשה תשובה, אבל הילדים שלו לא עשו תשובה. אנחנו רואים את זה עד היום, ברוך השם. ולכן, בנות יקרות, הוא אומר, איני מברך שיצא ממני ישמעאל, אומר לו ליצחק, טול וברך, קח את הכוס וברך. אומר לו, אומר להן, איני מברך שיצא ממני עשיו,
אומר יצחק אבינו, היה לי, נכון, יש לי תאומים, יעקב ועשיו, אבל מאחר ועשיו יצא ממני, אני לא יכול לברך. אומר לו ליעקב, תול וברך. עונה יעקב, אומר להם, איני מברך שנשאתי שתי נשים, שתי אחיות בחייהן, שעתידה התורה לא אוסרן עליי. אומר, אני לא יכול, כי אני, נכון, אני התחתנתי עם שתי אחיות, עם לאה ורחל, אבל למרות שעוד אז לא ניתנה התורה, התורה ניתן במעמד הר סיני, בזמנו של משה רבינו, אבל מאחר והתורה עתידה לאסור שאדם מתחתן עם שתי אחיות בחייהן, לכן אני לא יכול לקחת את הכוס של הברכה. אומר לו למשה, תול וברך. אומר להם, איני מברך שלא זכיתי להיכנס לארץ ישראל, לא בחיי ולא במותי. אומר, אני לא יכול לברך כי לא זכיתי להיכנס לארץ ישראל, לא בחיי ולא במותי. אומר לו ליהושע, תול וברך. נותנים ליהושע, שהיה תלמידו של משה רבינו, שנכנס עם עם ישראל לארץ כנען וכבש את ארץ ישראל. אומר להם, איני מברך שלא זכיתי לבן. ואתם זוכרים שלמדנו שארבעה נחשבים מתים, סומה, אדם שלא רואה, אדם עיוור, סומה, מצורע, אדם שאין לו בנים, ואדם שנעשה אני. ארבעה נחשבים מתים בעולם הזה, ותדעו לכם שאם נחשבים מתים, זאת אומרת, זה כפרת עוונות מאוד גדולה, בסייעתא דשמיא, כי במקום לעבור מיטה באמת, לעבור פיזית מיטה, אז השם מכפר עוונות דרך מיטה על ידי שאדם נעשה סומה או מצורע, או שאין לו בנים, או שנעשה אני. אז אנחנו רואים פה בסייעתא דשמיא, אומר יהושע בן נון, אומר שאינו יכול לברך, מדוע? מאחר ואין לו בנים, היו לו רק בנות. ליהושע אמר לו לדוד, תול וברך, נתנו לדוד המלך. אומר להן, אני אברך כי לי נאה לברך, שנאמר, כוס ישועות אסר בשם השם אקרא. אז דוד המלך מברך. עכשיו, זה מאוד מוזר. אני ראיתי במאמר של רבי פנחס פרידמן, הוא אמר שזה באמת מוזר, ואומרים חז"ל אותו דבר, שהם שואלים שאלות על המאמר הזה, והם אומרים, איך יכול להיות שדוד המלך קופץ ואומר, בסדר, אני אברך. ולא רק זה, הוא אומר לעצמו, הוא אומר ככה, כי לי נאה לברך. כל אחד מהאבות, וגם משה רבנו ויהושע בן נון, כולם מצאו בעצמם משהו שהם לא יכולים לברך. ואנחנו זוכרים את דוד המלך ונתן הנביא. נתן הנביא בא אליו כשהוא לקח את בת שבע, אחרי שאוריה החיתי מת במלחמה, והוא לקח את בת שבע אליו, ובא אליו נתן הנביא ואומר לו, ומשה לו משל, ומספר לו על עשיר אחד. הוא אומר, אני רוצה להתייעץ איתך. יש איזה עשיר שהוא כל כך עשיר, יש לו עדר של כבשים ויש לו כל מה שהוא צריך, ולידו גרעני ויש לו כבשה אחת, והעשיר הזה עשה סעודה והלך ולקח את הכבשה היחידה של העני. אז מה דינו? אמר לו, מיטה. ואמר לו, טוב, אתה עכשיו דנת את עצמך. אז איך יכול להיות שדוד המלך אומר שלא נאה, לא נאה להודות לקדוש ברוך הוא, לא נאה ללכת לקחת את הכוס ולברך? הוא אומר בפירוש, הוא אומר כך, אומר להן, אני אברך ולי נאה לברך. ואנחנו יודעים פרק כ' ב' בתהילים, אומר דוד המלך, ואנכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. זה דוד המלך אומר. ולא רק זה, הוא אומר בפרק, וזה בפרק כ' ב', אבל בפרק נ' א' בתהילים הוא אומר, כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. ובכל זאת פה הוא לא מוצא שום דבר לומר, כלומר שהוא לא יכול לברך, ועד רבה הוא אומר, לא נאה לברך. שדוד המלך אומר שלא נאה לברך. ואנחנו יודעים שדוד המלך הוא רגל רביעי של המרכבה. ומה זאת אומרת? כתוב בזוהר הקדוש פרשת בירת עמוד צדיק ת', דף צדיק ת', עמוד א', כתוב כך, בואו, עשה הקדוש ברוך הוא לדוד המלך רגל אחת מכיסא מעלה, זאת אומרת מכיסא המרכבה, בדיוק כמו האבות. כן, אנחנו יודעים שהאבות הם המרכבה של הקדוש ברוך הוא, הם מרכיבים את המרכבה, הם שלושה רגליים, ולכן בנות יקרות, הרגל הרביעית זה הרגל של דוד המלך, זה דוד המלך בסייעתא דשמיא, ולכן כתוב גם בזוהר הקדוש בראשית על הלידה של, בפרשת ויצא, על הלידה של
על הלידה של לאה, שאחרי שהיא ילדה את יהודה, יצרה מילדת. ולמה יצרה מילדת? כי אז כבר היה הרגל הרביעי של המרכבה. איך אנחנו יודעים? כי כמו שכבר למדנו, ביהודה, השם יהודה זה יוד, האות ה' והאות ו', האות ד', ואחר כך אות ה'. יש לנו יוד, יוד ק' ו' ק', ממש שם השם, ולפני האות ה' האחרונה יש את הד' שזה דוד המלך. זאת אומרת שכבר בלדת יהודה, שממנו משבט יהודה יצא דוד המלך, לכן בסייעתא דשמיא, כך יודעים שבועז היה משבט יהודה, אז אנחנו יודעים שכבר אז כשנולד יהודה, כבר היא יצרה מילדת, כי כבר הרגל הרביעית של המרכבה כבר נמצאת כאן, בסייעתא דשמיא. ולכן בנות יקרות, מרכבה שלמה בגימטריה זה אברהם, יצחק, יעקב, דוד. כל זה בגימטריה, מרכבה שלמה. זה ממש כל המרכבה. ואנחנו הולכים עכשיו למסכת אבות, ואנחנו יודעים, קודם כל, גם במדרש רבה, וגם במסכת ברכות ט"ז עמוד ב', כתוב שאין אלא שלושה אבות. וגם הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר חי אומר את זה, שאין אלא שלושה אבות. והאבות הם אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו הולכים למסכת אבות, וכתוב במסכת אבות, שעל שלושה דברים העולם עומד. פרק א' במסכת אבות, שלושה דברים העולם עומד. על מה הוא עומד? עומד על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ואומר על זה הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, מה זאת אומרת? על התורה, כוונה על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, שזה מעשה אבות סימן לבנים, שזה בעצם יעקב אבינו, כי יעקב אבינו הוא בקצוות, הוא התפארת, ויעקב אבינו שאנחנו יודעים שהוא התפארת, זה בעצם התורה. ולכן יעקב אבינו אז אומר כך, על התורה דה יעקב, ואחר כך על העבודה דה יצחק. למה על העבודה דה יצחק? כי העבודה הכוונה היא לעבודת הקורבנות, שהיו מביאים לבית המקדש, מעלים קורבנות לקדוש ברוך הוא, והיו התמידים בבוקר ובערב שמקריבים אותם, ומאחר ואין בית המקדש, למה דווקא יצחק? כי יצחק, אנחנו רואים בסוף פרשת וירא אליו, בסוף הפרשה, הקדוש ברוך הוא מבקש מאברהם אבינו, מצווה על אברהם אבינו להקריב קורבן את יצחק. זאת אומרת שאברהם אבינו לקח את יצחק אבינו והעלה אותו קורבן על המזבח. ולכן הקורבנות הם עבודת השם היא נגד הקורבנות, שהקורבנות הם יצחק. והיום מה יש לנו במקום הקורבנות? זה התפילה. התפילה היא כנגד תמידים, אומרים חז"ל. ולכן העבודה זה כנגד עבודה די יצחק, אומר רבי שמעון בר יוחאי, וזה כנגד הקורבנות, וזה התפילה שלנו היום. כי מה זה עבודה שבלב? עבודה שבלב זה תפילה. כך כתוב במסכת ברכות. יתרה על כן, על גמילות חסדים, אז גמילות חסדים דה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, דה אברהם. זאת אומרת שזה כנגד אברהם אבינו, שהוא עבד את הקדוש ברוך הוא בחסד, בסייעתא דשמיא, וזה גמילות חסדים. אז אנחנו רואים שעמודים על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, שהם כנגד אברהם, יצחק ויעקב. וזה בעצם שלושת רגלי המרכבה, אבל כמו שאנחנו יודעים שהשולחן עומד על ארבע רגליים, וגם הכיסאות עומדות על ארבע רגליים, ולכן איפה הרגל הרביעית של המרכבה? זה דוד המלך, בסייעתא דשמיא. ולכן אנחנו רואים שמרכבה שלמה, שלמה עם יוד, שווה בגימטריה לאברהם, יצחק, יעקב, דוד. ולכן בנות יקרות, בואו אנחנו נמשיך, ואנחנו הולכים ל... אז אנחנו רואים על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אז מה תרם דוד המלך שעליו הרגל הרביעית של המרכבה נמצאת? ועל זה אנחנו הולכים למסכת עבודה זרה. במסכת עבודה זרה כתוב כך. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, לא דוד ראוי לאותו מעשה, ולא ישראל ראויין לאותו מעשה. לא דוד ראוי לאותו מעשה, דכתיב, וליבי חלל בקרבי, ולא ישראל ראויין לאותו מעשה, דכתיב, מי ייתן ויהיה לבבם זלם ליראה אותי כל הימים, אלא למה עשו לומר, למה זה קרה, לומר לך, שאם חטא יחיד, אומרים לו, לך אצל יחיד. ואם חטאו ציבור, אומרים להם, לציבור, תשלחו אצל ציבור. ולמה, ואמר, ולכן למה בנות יקרות, בואו נמשיך ובואו נסביר את זה עכשיו, למה? כי אנחנו, זה מסכת עבודה זרה, דף ה' עמוד א', בסייעתא דשמיא. אז איך אנחנו מגיעים לזה?
מאחר ודוד המלך אמר וליבי חלל בקרבי, זאת אומרת, למה דווקא הלב? כי בלב יש לנו את היצר הטוב ואת היצר הלא טוב, בחדר הימני, זאת אומרת שבחלל הימני של הלב, ששם זה הכל רוח, נמצא היצר הטוב, ובחלל השמאלי ששם הכל דם נמצא, כי הנפש נמצאת בדם, ונפש הבהמית נמצאת בדם, שם נמצא היצר הרע. ואומר על זה דוד המלך, וליבי חלל בקרבי, זאת אומרת שאני הרגתי את היצר הרע שבי. זאת אומרת, החלק הלא טוב שביצר הרע אצלו לא קיים. אז בנות יקרות, איך יכול להיות שאנחנו אומרים שדוד המלך, חס ושלום, חטא עם בת שבע, ושנדע, אומר על זה הזוהר הקדוש, וגם הגמרא אומרת את זה בסייעתא דשמיא, שבת שבע הייתה בת זוגו של דוד המלך מבראשית. היא הייתה החצי השני שלו. הרי הקדוש ברוך הוא, זה פלגה גופה ופלגה גופה ביחד, מתחברים זכר ונקבה, והם ביחד נקראים אדם. היא הייתה החצי השני שלו. ומאחר, ואחרי שהוא הרג את גוליית, ורצה להוציא את החרב ולקרות לו את הראש, ואוריה החיתי היה משמש את גוליית, והוא ביקש מאוריה החיתי, כי הוא לא הצליח לפתוח את החרב, שיעזור לו ואת הקומבינציה שצריך לומר בשביל לפתוח, לעשות אותה ולפתוח את החרב, את הנרתיק שאוחז את החרב של גוליית. ומאחר והוא אמר להם, תגיד לי, אני אתן לך להתחתן עם אחת מבנות ישראל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה נותן לו להתחתן עם אחת מבנות ישראל, אני אתן לו את שלך. לכן היא הייתה שלא מלכתחילה, מבראשית היא הייתה מיועדת לו. ולכן כתוב במסכת שבת, דף נ"ו עמוד א', כתוב, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, שנאמר, והיה דוד לכל דרכיו משכיל, והשם עמו. זאת אומרת, כתוב בשמואל א', פרק י"ח, פסוק י"ד, והיה דוד לכל דרכיו משכיל, והשם עמו. איך יכול להיות שהשם יהיה עמו, השם, שם החסד, איתו, עם דוד המלך, עם דוד המלך, אם הוא באמת חטא? אבל זה גזרה משמיים, בכדי שילמד את היחיד, כך אומר בפירוש במסכת עבודה זרה, דף ה' עמוד א', לומר לך שאם חטא יחיד, אומרים לו, לך אצל יחיד. זאת אומרת, תראה איך דוד המלך חטא והוא מלך, והוא עשה תשובה, הורה תשובה, עשה תשובה, והשם קיבל אותו בתשובה. ואם ציבור חוטא, לוקחים אותם, נותנים להם דוגמה, את עם ישראל שעמדו במעמד הר סיני, שהיו אז ממש טהורים, ועמדו, אבל זאת את הגזרת המלך להורות תשובה לכל הדורות. ולכן אומרים להם, תלכו אצל עם ישראל שהיו במעמד הר סיני וחטאו בחטא העגל, ותראו שעשו תשובה והשם קיבל את תשובתם. ולכן הם הורו תשובה לעם ישראל, לציבור, ודוד המלך הורה תשובה ליחיד. ולכן דוד המלך שלכאורה נראה שהוא מעד, הוא בזה הורה תשובה ליחיד. אבל למה דווקא דוד המלך והוא רגל רביעי במרכבה? כי אומר על זה, בסייעתא דשמיא אומר על זה האריז"ל, ואנחנו הולכים עכשיו לאריז"ל, אנחנו הולכים לאריז"ל, לחלק של ספר הליקוטים של האריז"ל, ושם הוא אומר כך, מדוע עם ישראל, מדוע דוד המלך הוא זה שמורה תשובה, הוא מורה תשובה לעם ישראל? אז הוא חוזר בחזרה לאדם הראשון. והרי הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, וזה בספר הליקוטים פרשת האזינו, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, כי ביום שיאכל ממנו מות ימות. ולכן הוא אומר כך, ומה כתוב? כי ביום אכלך מות תמות, כי מדבר בדוד המלך עליו השלום, שלזה הסיבה הראוי להיות נפל. ואנחנו יודעים שאומר על זה מדרש רבה, שהקדוש ברוך הוא יראה לאדם הראשון את כל הדורות שיצאו ממנו. ואז הוא ראה דוד המלך, והוא ראה שהוא יהיה נפל, לא עלינו, הוא ייוולד, אחרי 3 שעות הוא לא עלינו ימות. אז בנות יקרות, מדוע הוא יראה לו את זה? כי דוד המלך זה הגלגול של האדם הראשון. אדם מתגלגל בדוד המלך. ולמה 3 שעות? כי היה צריך לחכות האדם הראשון 3 שעות, עד שיבוא ויהיה עם אשתו, והיא הייתה צריכה להיטהר מהחוסר טהרה שהכניס בה הנחש, ולכן הייתה צריכה להיטהר, והוא לא המתין 3 שעות. ולכן הוא איחר רק 3 שעות, ובזה הוא אומר, בדיוק כמו אורלה.
של העץ, של האילן. לכן זה, כל זה 3 שעות, וזה גם כנגד, הקנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם, גם השלוש מידות, הכל כנגד 3 שעות האלה. אז לכן, בנות יקרות, אנחנו רואים 3 שעות יחיה ויהיה נפל. ותשימו לב, נפל וימת ביומו, זאת אומרת שהוא, לא עלינו, הוא ימות ביומו. ואנחנו, אמר לו הקדוש ברוך הוא מות תמות, ואנחנו יודעים שאדם הראשון חי 930 שנה. ואז כתוב בפרק צדיק בתהילים שיומו של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנה. אז חי האדם הראשון 930 שנה, מה קרה ל-70 שנה? אז בנות יקרות, אנחנו אחרי שראה שדוד המלך יהיה נפל, החליט אדם הראשון ריחם עליו ונתן לו 70 שנה. ואם תשאלו למה דווקא 70 שנה, מאחר ואדם בגימטריה ד' זה 4, מ' זה 40, ביחד זה 44, אבל א', אנחנו מפרט אותה לאותיות שממנה היא מורכבת, זה ו' ושני יהודים. כל יהוד זה 10, אז 10 ועוד 10 זה 20, וו' זה 6, זה 26. יש לנו 26 ועוד 44 שזה דם, ביחד זה 70, 70 שנה שנתן אדם, האדם הראשון לדוד המלך. ולא רק זה, הוא כתב חוזה, הוא כתב חוזה וחתם עליו, והקדוש ברוך הוא והשר מתת היו העדים לחוזה שהוא נותן לו 70 שנה. נתן לו 70 שנה, ולכן אומר, כתוב כאן, ולולי שנתן לו אדם הראשון 70 שנה מימיו, היה מת. ובהיות ששב בתשובה שלמה ותיקן מה שהבאת, לא די שלא מת, אלא חי וקיים. אז תראו, האדם הראשון עשה גם תשובה, ואנחנו רואים שיש את המזמור שהוא אמר, מזמור שיר ליום השבת, צדיק ב' בתהילים, שזה מיוחס לאדם הראשון שאמר לקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים שדוד המלך הביא את התשובה, כי ראינו מסכת עבודה זרה, אז הוא הביא את התשובה, את המידה של התשובה שנוכל. אנחנו נכון שכבר שאלו אותי בשיעור הקודם, בסייעת הדשמיה, שהקדוש ברוך הוא לפני שהוא ברא את העולם, הוא כבר הביא את התשובה. אבל צריך להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. ואיך עושים את זה? כשיש התערות הדלתתה, אז יש התערות הדלאלה, אז מעוררים את המידה ומביאים אותה לעולם הזה, ועשה את זה דוד המלך. נכון שלפניו עוד אנחנו יודעים שגם ראובן עשה תשובה, וגם לאה, ואנחנו רואים את כולם, את כל מי שעשה הוד היה ותשובה בסייעת הדשמיה, אבל דוד המלך ממש, הוא הביא דוגמה לאדם אינדיבידואלי, פרטי שהוא חוטא, והקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה שלו, ולא רק שקיבל את התשובה שלו, אלא דוד המלך, דוד מלך ישראל, חי וקיים לעולם. לכן אומר את זה כך, ואפילו שינה לא היה ישן, דוד המלך. כי אם שיטין נשמי כשנת הסוס, כמו סוס שנשם, ויש כאלה שאומרים שזה 3 שעות, יש אומרים שזה פחות, זאת אומרת שהוא לא עבר עליו מיטה, כדי שלא יתאם טעם מיטה, כי השינה היא 1 מ-60 מיטה. השינה, למה, מדוע? כי הנפש יוצאת, חלק מהנפש יוצא החוצה ועולה למעלה ונותן דין וחשבון על כל מה שעשינו ועל כל המילים שהוצאנו, כל מה שעשינו. ואז בבוקר השם מחזיר בחזרה את הנשמה בחזרה לגוף, והחלק הזה של המיטה, רוח הלא טובה הזאת נמצאת בין האצבעות, ולכן אנחנו עושים נטילה של הבוקר, נטילת ידיים, ומרימים את יד ימין כמלך, שזה חסד של כל היום, מעבירים ליד שמאל, ולסרוגים אנחנו שופכים, מעלים את האצבעות, שהמים ירדו בין האצבעות, את הוציא את הרוח הזאת מאיתנו. ולכן בנות יקרו, כתוב שהוא בעצם, ואפילו שינה לא היה שן, כי היה יושן כמו שנת סוס. מדוע? כי השינה היא 1 מ-60, וכל זה מהספר הליקוטים של אריזל, פרשת הזינו. כי השינה היא 1 מ-60 במיטה, ועוד לא די זה, אלא כי יהיה הפך מאדם הראשון. כי האדם הראשון הביא מיטה לעולם, הביא מוות לעולם. על כל העולם כולו, ואפילו החיות, כי גם החיות אכלו מעץ הדעת, כי אדם וחווה נותנו לכל החיות לאכול מעץ הדעת, מלבד חיה אחת, שנקראת עוף החול, פיניקס, שלא אכלה מעץ הדעת, והיא חיה 1,000 שנה. כשיגיע משיח אנחנו נראה את זה. היא חיה 1,000 שנה, בנות יקרות, ואנחנו יודעים שאחרי 1,000 שנה יש בעירה שיוצאת מתוכה, היא נשרפת לאפר, ומאפר היא עוד פעם קמה ל-1,000 שנה. כי אדם הראשון הביא המוות על העולם וכולם מתו. ועל ידי התיקון יביא דוד, יבוא דוד, על ידי התיקון יבוא דוד ויעשה, זאת אומרת שהוא יהפך להיות משיח ויחיה, ויחיה כל המתים. זאת אומרת, האדם הראשון בעצמו הוא דוד המלך, כי זה גלגול של האדם הראשון דוד המלך, ומשיח
זה גלגול של האדם הראשון, זאת אומרת, האדם הראשון הוא בעצמו הוא משיח. ויחיה כל המתים כי זהו אדם, ולכן אדם והאדם עצמו נותר ריקון, זה א' כנגד דלת, אדם, דלת, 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 דלת זה משיח. ברוך השם, אז אנחנו רואים שהכל, תדעו לכם שהמם זה משיח בן יוסף, משיח בן דוד ומשה רבינו, כי משה רבינו מגיע עם משיח בן יוסף עם משיח בן דוד. אז בנות יקרות, מפה אנחנו רואים שבעצם דוד שנתן לנו את התשובה, הוא פתח את הפתח, הוא הרגל רביעי של המרכבה. ולכן כתוב גם בזוהר הקדוש, דוד מלכה חי לעלמין, דוד מלך ישראל הוא חי וקיים לעולמי עולמים. ואנחנו עכשיו עוברים למסכת יומא, דף פיוו עמוד ב', ואנחנו יודעים גדולה תשובה שמביאה את הגאולה. ואנחנו אומרים, אומר על זה הרמב״ם בעזרת, בסייעת הדשמיה, בלכות תשובה, פרק ז', הלכה ה', כתוב, אין ישראל נגאלין אלא בתשובה. זאת אומרת שעל ידי התשובה שהביא דוד המלך, שהורה תשובה לכולם בסייעת הדשמיה, על ידי התשובה אנחנו בעצם לא רק מזרזים את הגאולה, מביאים את הגאולה, אלא אין ישראל נגאלין אלא בתשובה. ואנחנו יודעים שמשיח הגיע או בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב, אבל תדעו לכם שהחובה הזאת בשנייה אחת כל הדור זכאי. כי ברגע שאנחנו נראה באחרית הימים, אנחנו כבר נמצאים באחרית הימים, אנחנו נראה את כל הגזרות שנגזרות, בשנייה אחת נרים עינינו לשמיים, וכבר עשינו את זה עכשיו, בבחירות האחרונות, כבר הראינו לקדוש ברוך הוא שאנחנו רוצים, בוחרים בשם יתברך, רוצים את דרך השם כל עם ישראל. לכן כתוב, כל עם ישראל צדיקים בסייעתא דשמיא. וכל עם ישראל בני מלכים, עם ישראל חי, דוד מלך ישראל חי וקיים. ומזה אנחנו רואים שדרך התשובה שהביא דוד המלך יש דלת רגלי המרכבה, והם אברהם, יצחק ויעקב ודוד מלכה, וזה בעצם ארבעה הנהגות שהם התורה והעבודה, שהעבודה זה העבודה שבלב זה התפילה כיום, ובעזרת השם כשיהיה בית המקדש אז יהיה גם הקורבנות. ואנחנו רואים גמילות חסדים וכמה חשוב הערת הפנים שאנחנו נעיר אחד לשני בסייעתא דשמיא. תדעו לכם בנות יקרות שכתוב כמיים לפנים, כמיים הפנים לפנים, כך לב האדם לאדם. זאת אומרת כשאדם מאיר, ודיברנו על זה כל כך הרבה פעמים גם דרך תומר דבורה של רבי משה קורדובר עליו השלום זכותו תגן אלינו, הגמילות חסדים שאנחנו עושים אחד עם השני זה גם הערת פנים שאנחנו מאירים אחד לשני. כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת, אם אנחנו מאירים פנים, אבל מהלב, כי אנחנו, האדם שרואה אותנו יודע אם זה מהלב או שזה פוילישטיק, שזה לא אמיתי, שזה רק מס שפתיים, אבל זה לא מגיע מפה. אז כשאנחנו מכל הלב מאירות פנים ומקבלות בסבר פנים יפות ומחייכות, אפילו שיש לנו אתגרים בחיים, אפילו שאנחנו עוברים וזה מבחנים של אמונה, אפילו שאנחנו עוברים עליות וירידות, ברוך השם, אפילו שאדם עובר עליות וירידות, אבל תדעו לכם כשאדם מאמין בהשם, ואפילו שיש לו ירידות, זה רק טבעי שיהיה גם לאדם ירידות, אם לא אז הוא לא, הוא בשר ודם, אם לא אז הוא מלאך. אבל כשאדם מרים את עצמו, יש נחת רוח לקדוש ברוך הוא, והוא מדבר דברי אמונה, והוא אומר לחברו, בוודאי השם יושיע אותנו. לשם יש לחיים טובים, בוודאי הוא יושיע אותנו. אז בסייעתא דשמיא, ויש הארת פנים מאדם לחברו, אז מתעורר בעזרת השם, האור של הקדוש ברוך הוא, אור אינסוף של הקדוש ברוך הוא, האור הגנוז, שגנוז בשמש, שגנוז בתורה, שגנוז בנרות שאנחנו מדליקים בחנוכה, ונרות שבת שאנחנו מסתכלים עליהם בסייעתא דשמיא, אז אנחנו מעוררים את האור של הקדוש ברוך הוא, ואז זה עובר מאחד לשני. תתארו לכם איזה טוב אנחנו מעוררים את הנפש של החברים שלנו. וכמיים הפנים לפנים, כמו שאנחנו רואים את הפנים שלנו בתוך המים, השתקפות של הפנים שלנו, ככה הלב שלנו, של אחד שלנו כלפי חברנו וחברנו כלפינו בעזרת השם. לכן גמילות חסדים זה גם בהארת פנים ותשובה שנתן לנו דוד המלך. אלה ארבעה רגליים, ארבע דרכים לעבוד את השם יתברך. ולכן כתוב במסכת אבות, על שלושה דברים העולם עומד: על התורה,
ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ודוד המלך הביא לנו בסייעתא דשמיא את התשובה. מפה אנחנו עוברות למסכת מועד קטן, בעזרת השם, וכתוב כך במסכת מועד קטן, אמר רבי שמואל, דף תזיין עמוד ב', אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מה הכתיב נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוא קם על, מה זאת אומרת? נאום דוד בן ישי, זה בסוף, זה שמואל ב', פרק כ' ג', פסוק א', נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוא קם קל. אז נאום דוד בן ישי כולנו מבינים, ונאום הגבר, מה זה הוא קם קל, הוא קם על, למה הכוונה? הכוונה, אומרת הגמרא, נאום דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה. תתארו לכם איזה זכות יש לדוד המלך. לכן כתוב נאום דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה. על זה אנחנו ממשיכים במועד קטן, וכתוב כך, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, הועיל והשפלת עצמך, אני אתחיל לפני זה קצת, בשעה שהיושב, כותבת הגמרא, בשעה שהיושב בישיבה דוד המלך, הכוונה לדוד המלך, לא היושב על גבי קרים וכסתות. זאת אומרת, הוא לא יושב נוח לו, והוא מרגיש נוח, יושב על מזרן, או על איך קוראים לזה? פילוז. או על קריות. לא על קרים וכסתות. דכל מה דהבר הבעירה, העירי קיים. זאת אומרת, כל זמן שהיה הרב שלו קיים, הווה מתני להו לרבנן על גבי, ואז כתוב, הוא לא ישב על קרים וכסתות, אומר לו הקדוש ברוך הוא, על זה שאתה לא ישבת על קרים וכסתות, וישבת על הארץ, הועיל והשפלת עצמך, אומר לדוד המלך, תהה כמוני. בגלל שאתה לך מידת הענבה, ולא ישבת על קרים וכסתות, אלא השפלת את עצמך וישבת על הארץ, אתה תהיה כמוני, שאני אומר לו הקדוש ברוך הוא, גוזר גזרה ואתה מבטלה. אומר לו השם יתברך, אני גוזר גזרה ואתה תבטל את הגזרה. זאת אומרת, אם גזרתי גזרה שהיא לא טובה, אתה תבטל את הגזרה. ואתה תהיה, הוא אומר לו כך, ראש השלישים. מה זה ראש השלישים? מי נחשבים השלישים? שלושה אבות נחשבים, אברהם, יצחק ויעקב. הוא אומר לו, אתה תהיה ראש השלישים. תהיה ראש לשלושת האבות. איפה ראש לשלושת האבות? בכוס ישועות עשר ושם השם אקרא, כשהוא מרים את הכוס, והוא זה שעושה את הזימון לסעודה, שיעשה הקדוש ברוך הוא במהרה בימינו אמן, לכל הצדיקים. אז כשיבואו לזמן, לעשות ברכת המזון, הוא יהיה הראש ויעשה. ולכן הוא אומר, לכן אומר על זה דוד המלך, שלא נאה בסייעתא דשמיא, שהוא אומר על עצמו, שלא נאה בעזרת השם, חכו מסכת פסחים, שלא נאה, הוא אומר לעצמו, אומר להן, אני אברך ולי נאה לברך, שנאמר כוס ישועות עשר ושם השם אקרא. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה ראש השלישים, אתה זה שתעשה, אתה זה שסתרים את הכוס של היין. ותדעו לכם שאומר רבי מאיר, כתוב בגמרא, שרבי מאיר אומר, בעצם האדם הראשון חטא כשהוא אכל מעץ הדעת, ומה זה היה עץ הדעת? אז אומר רבי מאיר, עץ הדעת היה גפן, כי יש שלוש אומרות, גפן, תהנה וגפן, תהנה וחיטה. אז אומר רבי מאיר, גפן הלכה ושחטה לו ענבים ונתנה לו יין, יין שמשומר, בנות יקרות, אבל אנחנו יודעים שיין יכול להיות גם תקלה. אנחנו זוכרים את נוח שהלך והקים את הכרם, והשתתף איתו השטן לעשות את הכרם, והשתקר, והתגל בתוך האוהל, ואנחנו יצא מזה תקלה מאוד גדולה. ולכן, באחרית הימים, כל הכללה הזאת תלך, והכל יהיה מקודש, וזה היין, שלכאורה מעץ הדעת, שבו נגרם החטא, ועל ידי זה נכנס היצר הרע לתוך האדם ולכל הברואים. לפני כן הוא היה מבחוץ, אחר כך הוא מתוך האמוציות שלנו, מתוך הרגשות שלנו. ולכן, והוא נמצא בצד השמאלי של הלב, איפה שנמצא האדם. ולכן, בנות יקרות, אנחנו רואים שבאחרית הימים,
שיבוא ויעשה סעודה הקדוש ברוך הוא לצדיקים, לצאצאים של יצחק, בזכות הסעודה שעשה אברהם אבינו ליצחק אבינו, שהיה התינוק הראשון שנימול, היהודי הראשון שנימול לשמונה ימים. כי אברהם אבינו נימול בגיל 99, הוא היה בן 99 כשהוא נימול, אבל יצחק הוא היהודי הראשון, התינוק הראשון שנימול לשמונה ימים. ולכן בנות יקרות, יש את הזכות לדוד המלך, שהוא הגלגול של האדם הראשון, והוא בעצם, ואנחנו רואים שהאדם הראשון הוא בעצם משיח, כי זה דוד המלך. דוד מלך ישראל חי וקיים, לכן אדם זה הנוטריקון של אדם, דוד ומשיח. ומה זאת אומרת כוס ישועות אשר בשם השם אקרא? ואנחנו יודעים שבאחרית הימים, כשמשיח יתגלה, אין תשובה ואין גיורים יותר. ומדוע אין תשובה? כי בראשית ברא אלוקים, בהתחלה כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו במידת הדין, ולכן למד בית פעמים הופיע השם אלוקים שהוא מידת הדין. בכל החלק של הבריאה. אשר ברא אלוקים לעשות, ואנחנו רואים שאנחנו בסוף הקדוש ברוך הוא בסייעת הדשמיה מכניס את שם השם, השם אלוקים הוא מכניס על מנת לרקח את הדינים, כי רואה הקדוש ברוך הוא שיהיו רשעים שבעשרה מאמרות גם יחריבו את העולם, והוא ברא בשביל הצדיקים שבעשרה מאמרות מחיים את העולם, ולכן רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בדינים בשם אלוקים, כי בתוך השם אלוקים, בתוך לכאורה, בתוך הצרה יש יותר אור מזמן של חסד, בתוך החושך יש יותר אור בזמן של מאשר החסד. ולמה יש יותר אור מהזמן של החסד? כי כשאנחנו יש חסדים, אנחנו רואים שטוב לנו והכל נחמד והכל בסדר בסייעתא דשמיא, אז את זה אנחנו רואים, מרגישים. כשאנחנו נמצאים באתגרים, בצרות, תקראו לזה צרות, תקראו לזה יסורים, שאנחנו לא רואים את האור המוסתר בתוך זה. כי השם אלוקים זה שם של דין, הוא לא שם של דין, אבל הוא מורכב מכל, והוא מורכב מהים. כל, חסד, כל, כל היום, זה הכל חסד. זה שם של השם של חסד. והחלק של, ותמשיך, ותשליך במצולות ים כל חטותם. זה אחד מיוד ג' מידות החסד, יוד ג' מידות חסדים שנתן הקדוש ברוך הוא למיכה הנביא. ולכן בנות יקרות, בתוך החושך יש יותר חסד מאשר מחוץ לחושך. אם ניקח את השם אלוקים, יש לנו מתחיל באלף ומתחיל במם, לאני יודעתי, מה יש באמצע? יש את הלמד, יש את האות ה' ויש את האות י'. אז למד זה 30, ה' זה 5, והאות י' זה 10, ביחד 30 ועוד 10, 40, ועוד 5 זה 45. מה זה 45? זה אדם. מה זה אדם? זה מה? מה זה 45? 40 זה מם, האות מם, והי זה 5, ביחד זה מה? מה זה מה? זה י' כ' ו' כשם השם במילוי של אלפים. זאת אומרת, יש לנו את האות י' י' ו' ד', ואחר כך יש לנו את האות ה' שזה ה' באות א', ואחר כך יש לנו את הו' שזה ו' א' ו', ואחר כך יש לנו את האות ה' שזה ה' ו' א'. זאת אומרת, ביחד הכל זה 45. תתראו לכם כמה חסד יש בפנים? זה שם השם י' כ' ו' כ'. ומה זה? בנות יקרות, אם זה הבינה, היא נקראת אם, והבינה זה התשובה, אנחנו לומדים את זה ברבי משה, בתום הגבורה של רבי משה קרודוברו, זה התשובה, תתארו לכם איזה אור גדול יש בשם אלוקים. למד בית נתיבות חוכמה, כי למד בית פעמים מופיע השם אלוקים בבראשית, בבריאה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, השם אלוקים מופיע שם. ואז השם אלוקים, הוא חיבר את שם החסד עם אלוקים, כי הוא ראה שהעולם לא יכול להתקיים על בדין. למה? כי לאדם יש יצר הרע, ומאחר והוא נהפך חלק ממנו, לכן הוא לא יכול להתקיים. חייב להיות איזה פתח שיוכלו לעשות תשובה. לכן השם אלוקים צריך לחבר את החסד, לכן כל ההלכות היום הם על פי בית הלל, שזה בחסד. אבל כשהגיע משיח, כל ההלכות יהיו על פי בית שמאי, ולכן גם קורח טעה במחשבה שלו, כי הוא כבר חשב שהגיע הזמן של משיח, ואז הכל בדין. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים פה, אז כשהגיע משיח, כל העולם יהיה מונהג על ידי דין.
כי כל העולם יהיה מונהג על ידי בית הלל, הלכות יהיו על בית הלל, לא יהיה בעיה, כי החלק הלא טוב של היצר, ושחט ליצר הרע, החלק הלא טוב של היצר הרע יצא, ואז יהיה רק החלק הטוב של היצר הרע. למה? כי בנות יקרות, הרי אם לא היה לנו יצר הרע, אם לא יהיה לנו בכלל, אז אנחנו לא נרצה להתחתן ולא נרצה להביא ילדים, כי אנחנו רק נרצה לדבוק בקדוש ברוך הוא, והשם ברא את העולם לעשות לו דירה בתחתונים, על מנת שאנחנו נעלה את את הגשמיות, הרוחניות. לכן בנות יקרות, כשיגיע וכל העולם יהיה מונהג במידת הדין, אין מקום לתשובה. אז תשאלו למה אין מקום לתשובה. לכן אסור לפספס את זה. היום אנחנו לעלות מהר על הרכבת לפני שיהיה מאוחר מדי. למה לא יהיה תשובה? מאחר ואנחנו מורכבים מגוף שזה פיזי ומנשמה שהיא רוחנית. ולכן הגוף הוא רק הלבוש לנשמה. לכן הגוף חוזר בחזרה. מאפר באת ולאפרת שוב. אנחנו חוזר בחזרה לאדמה. אבל אנחנו הנשמה שנמצאת בתוך הגוף. והנשמה, כמו לגוף, יש רמח איברים ושסה גידים. לנשמה יש רמח איברים ושסה גידים כנגד רמח מצוות עשה, ושזה כנגד אהבת השם, ושסה מצוות לא תעשה כנגד יראת השם. ולכן, בנות יקרות, אנחנו נמצאים, הנשמה נמצאת בתוך הגוף. עכשיו, מי נתן לנו את החיות? זה הנשמה, זה השם יתברך. אנחנו מורכבים מחלק תחתון שזה הארץ, ומשמיים אנחנו מחלק עליון שזה הקדוש ברוך הוא. השם נתן לנו את הנשמה, ואנחנו משתמשים בנשמה או לשמוע על הקדוש ברוך הוא, או לא לשמוע על הקדוש ברוך הוא, בחיות שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. אז בואו נחשוב, אם אנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא ועושים רצונו, אז ברוך השם, אנחנו, מגיע לנו חיות. אבל אם אנחנו משתמשים בחיות, בנשמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ללכת נגד הקדוש ברוך הוא, לא נשמע כזה דבר. אז בטח לא מגיע לנו לעשות תשובה, אנחנו כפויי טובה. אנחנו משתמשים בנשמה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא נגדו. אומר הזה שלמה המלך, כל המשיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אתם מבינים איזה, שלא נדע איזה פסוק זה? זאת אומרת, אנחנו שמשתמשים בחיות, בנשמה שנתנו הקדוש ברוך הוא, נגד הקדוש ברוך הוא, לא עלינו, לא מגיע לנו לעשות תשובה. על פי מידת הדין אין תשובה. לכן, כשיגיע משיח, יתגלה משיח, אין מקום יותר לתשובה ואין יותר מקום לגיורים. לכן, בנות יקרות, הנהיג לנו דוד המלך תשובה לפני שהוא מגיע, לפני שהמשיח מתגלה, בכדי שכולנו נזכה לעשות תשובה כשעוד העולם מונהג בחסד, והכל הולך על פי הרוב. לכן אנחנו, יש לנו זכות לעשות את התשובה. לכן דוד המלך הוא ראש השלישים. השם שם אותו ראש השלישים בסעודה שהוא עושה בזכות אברהם אבינו, מעשה אבות סימן לבנים, ביום היגמל את יצחק, ויגדל הילד ויגמל ויעש אברהם משתה גדול, ביום היגמל את יצחק. בזכות זה השם עושה באחרית הימים סעודה לצדיקים, ובסייעתא דשמיא דוד המלך הוא זה שרץ וקופץ ואומר להם, אומר להן, אני אברך ולי נאה לברך, שנאמר כוס ישועות אסר ושם השם יקרא. מה זה כוס? חף זה בגימטריה 20, וב זה 6, סמך זה 60, ביחד 86, 86 זה שם אלוקים. אלוקים בגימטריה זה 86. כמובן אני אומרת אלוקים, אבל ההי זה 5 וביחד זה 86. אז בנות יקרות, תשימו לב, כוס ישועות אסר ובשם השם יקרא. זאת אומרת שבזכות התשובה שעשה דוד המלך, בזכות זה הפך את השם אלוקים לשם של דין ובשם השם יקרא. זאת אומרת, בזכות זה הדינים הפכו להיות חסדים. הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא של דין לכיסא של רחמים בסייעתא דשמיא. ולכן בנות יקרות, גיסי רבי חיים יוסף שרבי עליו השלום, תהיו נשמות רצה לצור החיים, הוא אמר, מה זה כוס? כוס זה ראשי תיבות של חף, זה כיפרתי וביקשתי סמך סליחה, כיפרתי וביקשתי סליחה, ולכן כוס ישועות אשא, ובשם השם יקרא. זאת אומרת, השם של אלוקים שהוא כנגד המילה כוס, הופך להיות שם של חסד בסייעתא דשמיא,
ויש לזה עוד הרבה סודות לפסוק הזה, אבל בלי נדר אולי אנחנו נעשה שיעור רק על הפסוק הזה. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים, וכבר למדנו פעם, השם זכה אותי לפני כמה שנים ללמד אתכם, מה זה עשה? עשה זה בסוד, היה שרה אשתך, ולמה דווקא שרה? ואנחנו לא ניכנס את זה עכשיו, אז כוס ישועות עשה, ובשם השם אקרא, אני רוצה לברך אותנו, שנזכה בעזרת השם, בזכות דוד המלך, שהיה רגל רביעי של המרכבה, ואברהם, יצחק ויעקב, שביחד זה תורה, עבודה, שזה תפילה, גמילות חסדים ותשובה בעזרת השם, שהם מרכיבים את הכיסא של הקדוש ברוך הוא, שנזכה לקדם פני משיח, צדקנו ברחמים מועים במראה בימינו אמן, אליהו נביא זכו לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ברבים, הלכה כרבים. תלינו בטוב ותקיצו בשואה ורחמים.